בפרשת השבוע אנחנו קוראים על המצווה הראשונה שנצטוו עליה בני ישראל, היא מצוות קידוש החודש. אתה, ניני היקר אלון, נצטווית במלאת לך 13 שנים, לקיים את המצוות המוטלות עליך, כגון מצוות תפילין, שמחויבים בה כל בני מצווה. מצוות קידוש החודש אינה מוטלת על כל בני העם, אלא על בית דין בלבד. אבל כל בן ישראל צריך לשאוף להיות ראוי להימנות על בית הדין הזה. והריני מתפלל ומברך אותך שתגדל בתורה ותהיה ראוי להיות בין מקדשי החודש. כשם שנעשית ראוי להניח תפילין. לך, להוריך, לזקניך ולכל המשפחה ברכת מזל טוב. שלום אלון, מזל טוב ליום ההולדת שלך. שלחתי את אלי, זאת הקרבה גדולה מצידי, ואני שולחת גם את ברכותיי הלבביות ומאחלת לך הרבה שנים מאושרות ושתהנה משמחה של מצוות ושתהיה גדול אבל צעיר. מזל טוב ולהתראות בקרוב. שלום אלון, אני רוצה לברך אותך על הבר מצווה שלך. אני מתגעגע אליך ואני רוצה שתחזור מהר ושתקרא בתורה יפה. נתראה. אני לא יודע מה. תגיד. תכתוב, תגיד מזל טוב אלון ודש לשמואל. מזל טוב אלון ודש לשמואל. וכל המשפחה גם. היי אלוני והי כולם. רציתי לברך אותך על הבר מצווה שלך ולהגיד לך כמה אנחנו מתגעגעים אליך ושאנחנו מקווים שתחזרו מהר ושנוכל לשמוח ביחד איתך. אני זוכרת אותך בבת מצווה שלי וזה נראה כאילו זה היה אך אתמול, וזהו, אז תהנה ממש, ואני שמחה שאבא שלי יכל לנסוע ומתבאסת שאני לא, ותהנו. היי אלון, אני רוצה לברך אותך לבר מצווה שלך, שיהיה לך בר מצווה טובה ושתקרא בתורה מעולה, ואנחנו מאוד מתגעגעים ושיהיה לך בהצלחה. ודש ואיילה, טל, שמואל וורד, ונראה אותך בחודש פעם. אנחנו רוצים לאחל לאלון מזל טוב. עידו עוד לא מכיר את אלון, אבל הוא בוודאי, אם הוא היה מכיר אותו, הוא היה בוודאי רוצה גם לאחל מזל טוב לבן דוד הגדול שלו. אחרי כל החזרות שעשינו עד שהצלחנו לצלם, עידו כבר איבד את הסבלנות. קצת. ראה לכולם שתדע לחייך. אבל דוננו, מסודת דוחנו. והפלא עידו אוהב מאוד שהאחים שלו מתעללים בו. הנה תמר. דבר ראשון שלאלון יהיה מזל טוב, ושיהיה לך עוד ספרים, ותזכה לבוא לביתו ממש. זהו. וגלעד רוצה גם להגיד? אז אל תתחבא פה. מה אתה רוצה להגיד לאלון? אתה רוצה לספר לו שהיית חולה השבוע? היית חולה? וגם להגיד לו מזל טוב? נכון? תגיד לו כמו שאמרת מקודם. גלעד, תגיד לו כמו שאמרת מקודם. תראה לו שעשית ציור. תגיד לו, הוא ישמע אותך. עשיתי לך ציור. אנחנו נעשה לזה גם סקן ונשלח. לא ככה, לא ככה, ככה. שנייה, אנחנו כבר נסדר את זה. תגיד לי, לא רואים הכל.
אוקיי, מצוין. איפה הכל? תראה לו עוד אבא. ותסביר לו מה ציירת, כמו שקודם הסברת. אח ואחות ואמא ואבא וסבתא וסבא והבני דודים. שזה עידו ואלון ואיתמר. ילד אמא. מצוין. יופי, אז שיהיה לכם הרבה מזל טוב, גם לאלון. שיהיה לך. וגם לכל המשפחה. ואנחנו רוצים גם לאחל מזל טוב ליום הנישואין לאברהם ודפנה. ולאלון אנחנו רוצים לאחל שיהיו לו חיים עם הגעתו לגיל החיים הבוגרים, שלפי המסורת היהודית, נכון? גיל 13 מסמל את התחלת החיים הבוגרים אולי. אז אנחנו רוצים לאחל לאלון שיהיו לו חיים יפים ושהוא ייהנה. אני רוצה להגיד משהו. להרגיש תמיד טוב ממה שהוא עושה בחיים שלו. אני רוצה להגיד משהו. סליחה, אליי המצלמה. כן, תמר. שתזכה לחיים טובים לארוכים. להתראות. אז ככה, אנחנו רוצים להגיד לאלון מזל טוב לכבוד הבר מצווה שלו, היא פה מברלין הרחוקה. אני תכף גם אצטרף, כי אני בצד השני של המצלמה. ובבקשה, מעיינוש, מה את רוצה להגיד לאלון? מזל טוב. למה? לכבוד הבר מצווה שלו. ויש לך איזה שהם ייחולים מיוחדים מברלין למסור לו? עדיין לא יודעת. Aha. Und kannst du etwas auf Deutsch sagen? Und wünschen? Nein? Ah. Gut. Super. Und du, David, אתה רוצה להגיד משהו לאלון לכבוד הבר מצווה? אתה רוצה לעשות שלום? וגם לסבא וסבתא ולכולם? כן? יופי. נטשה, את רוצה להגיד משהו? כן, אני מאחלת לאלון כל טוב, שיהיה לו בהצלחה, ואני נותנת לו נשיקות, זה הכפיה במזל טוב. מצוין, מצוין. אביטל? אביטלוש, את רוצה למסור משהו? כן. הבנתי, זה מזל טוב? זה מזל טוב. ועכשיו אני? נטשה? רואים אותי? יופי. אז ואני גם רוצה למסור לאלון הרבה מזל טוב, ושיהיה לך כל טוב, ושיהיה לך חזרה קלה ונוחה לארץ, ותצליח בלימודים, וגם לך וגם כמובן הרבה מזל טוב, ובקרוב אצלך לאיילה קטנה והחמודה, ולכל שאר בני המשפחה. מברלין, אנחנו מאוד מצטערים שאנחנו לא יכולים לבוא, אבל אנחנו מקווים שלבר מצוות ולבת מצוות ולשמחות הבאות נוכל להגיע. שלום לכולם.